רוב הציבור בישראל לא מכיר ולא מבחין, למשל, מה ההבדל בין ירושלים המזרחית למזרח ירושלים. כולנו מתבלבלים. אבל זה שני דברים שונים. כמעט שונים לגמרי מבחינה טריטוריאלית. מה ההבדל בין העיר העתיקה בירושלים לבין מה שאנחנו קוראים האגן ההיסטורי או האגן הקדוש? גם שני מושגים חשובים שהם לב הסכסוך, לב הוויכוח. מה ההבדל בין מערב ירושלים לעיר המאוחדת? למה? האם העיר בכלל מאוחדת? וכן הלאה וכן הלאה. את הדברים הללו אנחנו נשתדל לעבור ולראות בעיניים, כי אין לזה תחליף, ולהכיר אותם. ולכן הרעיון בעצם של כל הסיור הזה כולו, כמו ההרצאה, ויהיו הרבה דברים שאני אגיד לכם, חבר'ה, נדבר על זה בהרצאה בערב, נועד בעצם להרחיב את העירייה, להרחיב את האופקים ולראות את הדברים ככה בצורה אובייקטיבית. לכן כל אחד יכול לחיות גם עם האמונות שלו, גם עם העמדות שלו, שהוא בא איתם לפני הסיור, גם אחרי הסיור. וזה הרעיון בעצם של הסיפור כולו. עוד משפט לפני שאנחנו ניגשים לנקודה. למה אני אומר שהדבר החשוב, שני הגורמים החשובים זה הקו המדיני, ושאני אומר הקו המדיני אני מתכוון לקו הירוק, לקווי 67, כי הבסיס שנקבע ונחתם בזמנו ב-78 על ידי בגין, סאדאת וקרטר, אבל כל הקהילה הבינלאומית תמכה, שהבסיס לתהליך המדיני בין ישראל לבין העולם הערבי, אלה גבולות 67, 242. עם כל הקושי בפרשנות שאתם מכירים, כל השטחים, 100 שטחים וכן הלאה. אבל זה הבסיס. עליו חתמנו את הסכם השלום עם מצרים ועם ירדן. אז אחרי אתם יכולים לבוא ולשאול בצדק, אז מה אתה מבלבל לנו את המוח עם ההתנחלויות הישראליות? הרי כל הקהילה הבינלאומית, כל המשפט הבינלאומי, כל ההחלטות האום אומרים נסיגה של ישראל לגבי 67. אז למה זה חשוב? מסיבה אחת. היום ביהודה ושומרון ובירושלים, במזרח ירושלים, מה שנקרא מעבר לקו הירוק, יש 455,000 ישראלים. 275,000 ביהודה ושומרון ועוד 180,000 במזרח ירושלים. הם יושבים ביהודה ושומרון ב-130 יישובים, במזרח ירושלים בין 10 ל-14 שכונות, תלוי איך סופרים את העניין הזה. לכן, כל פלסטיני, ושיהיה הקיצוני ביותר, ואני לא מדבר על אלו שמנותקים מההוויה היומיומית, מבין ששום ממשלה בישראל לא יודעת לפנות 500,000 ישראלים. ואם רוצים להגיע להסדר קבע, צריך לדבר על פתרון בדמות חילופי שטחים. איזה יחס, כמה, מה, זה בדיוק הרעיון של הסיור. אנחנו ביחד נראה איך עובר הקו הירוק, איך גם עובר בהמשך הקו של ירושלים, הקו המוניציפלי של ירושלים 167, איפה יש את היישובים הישראלים, ומה הסיכוי בכל אחד מהמקומות לבצע באמת את החילופי שטחים אם וכאשר יהיה הסכם. זאת אומרת, על מה אנחנו בעצם מדברים? זאת תהיה השאלה הגדולה. ואתם תראו הבדלים בגישות. מה היו התוכניות המקוריות? מה התוכניות של היום? מה הגדר? מה הגדר משחקת? הרי אף אחד מאיתנו ואף אחד מאיתכם ברור שלא חושב שבאמת הגדר זה משהו של 3-4 שנים האחרונות. הגדר זה עוד נדבך בסכסוך הזה. וצריך להבין על מה יושב התוואי של הגדר, לא הגדר עצמה, התוואי שלו, על מה הוא יושב, זה היסטוריה. זה היסטוריה שצריך להכיר אותה. כי אם לא נכיר אותה, לא נבין את כל הוויכוח שמתנהל עכשיו, אנאפוליס, שמה אנאפוליס, או כל דבר אחר. או הוויכוחים בבית המשפט העליון. אז בואו נתחיל עם העניין הזה. ראשית, אנחנו נמצאים כאן בגבעת התיתורה. מה שאתם רואים פה מאחורינו, ישנם חוקרים שסבורים שהמקום הזה, אפילו זאת מודיעין ההיסטורית של החשמונאים, מה שנקרא מהמאה השנייה לספירה. יש כאלה שמאתרים שתי נקודות אחרות. לפי התיאורים אפילו של יוסף בן מתתיהו, יוסף פלביוס, שאפילו התיאור אומר שמה שנמצא למעלה יש סיכוי שהוא אפילו קברות המכבים. כי זה מתאים בדיוק לתיאור בספר שלו, שונה ממה שאנחנו מכירים, בנקודה קצת יותר מערבית, שרואים בדרך כלל גם את השלט מהכביש. אבל בכל מקרה, האתר הזה מלא בממצאים מתקופת בית שני. המון טרסות, מה שנקרא חקלאות בית שני, ומחילות,
ומחילות מסתור ופסיפסים והמון המון סימנים יהודיים, וגם לשמחתי לפני כ-10 שנים הבן של השכן שלי זחל פה באחד המנהרות ויצא עם שני סקים מלאים במטבעות שכתוב עליהם יהודה, והיום אפשר לראות אותם במוזיאון ישראל. ולכן האתר הזה, למי שתהיה פעם הזדמנות, יכול לבוא לבקר. מאוחר יותר, במקום הזה, וזה הדבר המרשים שרואים לא מפה, קצת הקוצים מסתירים לנו, היו פה הצלבנים במאה ה-12, ובנו כאן מצודה. המצודה הזאת נבנתה על ידי משפחה אריסטוקרטית מצרפת, שנקראה בשם טרנטה, זה היה שם המשפחה, אין מה לעשות. והמצודה הייתה אחת מארבע מצודות ששמרו על הדרך מהים לירושלים, ואנחנו אחר כך בהמשך נראה. מאוחר יותר הערבים התיישבו פה ושינו את השם במסגרת כל העיוותים שאנחנו, שיבושי הלשון שאנחנו מכירים, מטרנטה לטנטורה. וכשאנחנו באנו ונתנו לזה, ניסינו לתת לזה את השם הישראלי, השם העברי, הפכנו את טנטורה לטיטורה. טיטורה, גם לשמור את הקשר לטנטורה ולטרנטה, אבל גם שם עברי, טיטורה, שולי מגבעת, ולכן המקום הזה נקרא גבעת הטיטורה. ב-48, עד 48, ישב פה כפר ערבי בשם בורג', ממש על הפסגה כאן. הכפר הזה נכבש במסגרת מלחמת העצמאות, מבצע דני, אותה החלטה של בן גוריון שנתקבלה באפריל 48, להרחיב את גבולות מדינת ישראל החדשה, כן, מעבר לגבולות החלוקה, ולכן כל האזור הזה נכבש במסגרת מבצע דני, כן, האזור של לוד, רמלה ובואכה לירושלים, גם הכפר הזה נכבש, וכמו כל יתר הכפרים שאתם יודעים, בסוף המלחמה כל הכפרים הללו נהרסו. ככלל צריך לזכור דבר אחד, מהקו של חיפה ועד אילת, כל הכפרים הערביים שהיו בשטח מדינת ישראל, כולל מה שהשגנו במלחמת העצמאות, נהרסו כולם למעט ארבעה. ג'סר א-זרקא, פורידיס, שאתם מכירים, ושני הכפרים במסדרון ירושלים, פרוסדור ירושלים, אבו גוש ובית נקופה. הסיפור של ואדי ערה והסיפור של המשולש זה סיפור אחר לגמרי, זה לא נכבש על ידינו. זה קיבלנו בחילופי שטחים, נזכיר את זה אחר כך. אז זה קצת לגבי הנקודה שאנחנו יושבים בה. כשאנחנו מסתכלים כעת מזרחה, ואמרתי אין לי שליטה על הכיוון של השמש, לפחות בנקודה הזו, מה שאתם רואים, פחות או יותר עד הקו הזה שאני מכוון אליו, ודרומה, אלו כל אלו המורדות של הרי יהודה. הרי יהודה מגיעים, אתם יודעים, בערך עד הרי בית אל. ואחר כך מתחיל השומרון, כל ההמשך פה אלה המורדות של השומרון. אנחנו לא רואים את קו פרשת המים, אלא רק את המורדות שמובילות אותנו בערך לגובה שאנחנו נמצאים כאן, של 300 מטר מעל פני הים, ואתם רואים את המעלה התלול של בית חורון, מביא אותנו ל-700 מטר. העמק הגדול שנפרס פה לפניכם, זהו עמק הילון, מכירים? שמש בגבעון דום, ירח בעמק הילון. זה עמק הילון, לגבעון אנחנו מגיעים בנקודה הבאה, אגן העיקבות של הילון. אז זה פחות או יותר מה שאנחנו רואים מכאן בגדול. עכשיו ניגש לשני הדברים המרכזיים, לקו המדיני. יש למישהו מושג איפה עובר הקו הירוק פה? בלפיד, נכון? אבל אנחנו פשוט עכשיו עומדים עליו. הקו הירוק זה הדבר הזה. אתם רואים? השביל הזה... לא, זה הקטר שלו. מה? לא, אבל זה הקו, זה הקו. זאת אומרת, הקו הוא לא נקודתי, זה קו. הוא הולך לאורך כל יהודה ושומרון, ולכן בקטע הזה אתם רואים אותו ממשיך פה צפונה, ממש השביל הזה שאתם עומדים עליו. ואם תסתכלו דרומה, אתם רואים הוא ממשיך. תסתכלו מימין לברושים, אתם רואים מגדל תצפית ושביל לבן שעושה לופ שמאלי. זה הקו הירוק, משם הוא ממשיך לכיוון לטרון. ומלטרון הוא שובר מזרח החזק לכיוון הטף, הר אדר, מסדרון ירושלים שכולנו מכירים. זה, מה? כן, זה דרך הפטרולים. הצנחנים ישבו פה עד 67, היו מתאמנים כאן ושומרים על הקו. לא הייתה גדר, שום דבר, אבל היו הוראות פתיחה באש חמורות ביותר. נדבר עליהם אולי בהמשך או בהרצאה בערב. הקו הירוק שנקבע כאן הוא תוצר של הסכמי שביתת הנשק שישראל חתמה עם העולם הערבי בסוף מלחמת העצמאות, ופה חתמנו עם הירדנים
באפריל, 3 באפריל 1949. וסגרנו בעניין הזה לא קווים בינלאומיים, לא גבולות בינלאומיים, אבל קווי שביתת נשק. אבל באזור הזה, באופן ייחודי, יש שני קווים ירוקים. אתם אחר כך תוכלו לראות במפה שחולקה לכם. יש קו ירוק נוסף שנמצא פחות או יותר 2 קילומטרים או 1.5 קילומטר מזרחית. אם אתם רואים פה את היישוב שמולנו, שזה מכבים, יש ואדי, כן, מאחורי היישוב הזה. הקו הירוק עובר במקביל לקו הירוק הישראלי, פחות או יותר מהאזור של רנטיס אל עד, מכירים? יורד דרומה, מגיע גם לטרון פארק קנדה, ואחר כך הולך פחות או יותר מגיע לאזור של הר אדר. זהו שטח ההפקר. השטח שקלו בין הקו הישראלי לבין הקו הירדני נקרא שטח ההפקר. למה אני מציין? כי זה אחד מהוויכוחים הגדולים שיש לנו היום עם הפלסטינים. למה? שטח ההפקר הוא שטח של 46 קילומטרים רבועים, בערך כמו השטח המוניציפלי של תל אביב, או כמעט 1% מיהודה ושומרון. עכשיו, למה הוויכוח? ישראל, אחרי מלחמת ששת הימים, בנתה פה 4-4.5 יישובים בשטח ההפקר. כולכם מכירים, הזכרתם את לפיד קודם, חלק מלפיד בשטח ההפקר, אבל מי שממש לגמרי זה 3 יישובים. המושב הזה, שילת, כפר רות, שאתם רואים פה את הבתים האדומים של כפר רות עם החממות, היישוב מנורה חלק קטן, כמה בתים, כמו לפיד, פה אתם רואים את מכבים ומרבית נווה שלום. אלה היישובים שישראל בנתה פה אחרי 67. עכשיו, מה באים הפלסטינים ואומרים? אני זוכר שהייתי ראש המנהלת של הסכם הביניים, הייתי מקבל כל חודש מסייב עריקת דוח הפרות של ההסכם על ידי ישראל. וברשימה של ההתנחלויות, גם היישובים האלה מופיעים. למה? מה הפלסטינים באים ואומרים? רבותיי, היישובים הללו נמצאים בשטח שנכבש על ידי ישראל במלחמת ששת הימים. כי עד ששת הימים הייתם פה. השטח הזה נכבש. למה חשובה ההגדרה הזאת? כי על פי החלטה 242, ישראל צריכה לסגת משטחים שנכבשו במלחמת ששת הימים. אז הם אומרים, זה התנחלות לכל דבר. דבר שני, ישראל, בניגוד למה שעשתה במזרח ירושלים, במקום הזה לא הכילה את החוק הישראלי. לא הכילה את החוק הישראלי. שכחנו או לא שכחנו, אבל לא הכלנו אותו, כמו שעשינו במזרח ירושלים. ולכן הם טוענים שאפילו גם מבחינה משפטית, הדבר הזה הוא לא חלק באמת ממדינת ישראל של 67. אני רוצה להבין את הנקודה הזו. כן. זה הקו. ישראל שלטה עד פה. עד פה. לפני ששת הימים. נכון. אז למה הם טוענים שזה נכנס? לא, אני אומר, השטח הזה מפה ומזרחה. אבל עד פה מהכיוון. מפה וחופשי. מה שאתה אומר... אז עד פה מירושלים. מפה ומזרחה זה עד הקו הירוק השני. אני אראה לכם. השיטה של ישראל לפני ששת הימים. עד לפה. מכיוון ההוא. לא, מהכיוון הזה. היה מאחוריך. מה שאתה אומר שבמכבים החוק הירדני? מה שאני אומר שבמכבים בפועל, תכף אני אגיד, זה שטח הפקר. עכשיו אני אסביר את העניין הזה. מה זה שטח, וזאת הטענה הישראלית. מה ישראל אומרת? ישראל אומרת, זה היה שטח הפקר, זה לא שטח מפורז שהריבונות ידועה. זה שטח הפקר שהריבונות לא ניתנת לאף אחד, וכל אחד... כעיקרון גם היה אסור להיכנס לשטח, בפועלה של מדינת ישראל. ולכן היא אומרת, כולם, החוק הישראלי חל פה לכל דבר. ולכן... מה עם קריאת ספר? לא, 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 שנייה, אל תקפצו, אני אגיע לכולם. קריאת ספר זה סיפור אחר לגמרי. ולכן ישראל אומרת, זה חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל, זה בכלל לא נתון לוויכוח. בפועל אני אומר לכם, תראו, למשל, היישובים הללו, שני המושבים הללו, כפר רות ושילת, מנהלים מאבק משפטי חריף כנגד מדינת ישראל, כדי שהם לא יוכרו חלק ממדינת ישראל. למה? בגלל נושא של תכנון ובנייה. כי מדינת ישראל מנהלת נגדה מאבק חריף על הפרות בנייה של אזורי התעשייה שלהם, אז הם אומרים, חבר'ה, בכלל זה לא עניינכם. אני צריך ללכת למנהל האזרחי, והעסק הזה לא בדיוק עוזר לנו. כן, המנהל האזרחי, אז קודם כל צריך להחליט שהם צריכים ללכת למנהל האזרחי, אבל... אני אראו לקוחות של המנהל, זה לא פחות קל. לא, בסדר, בסדר. אז אני אומר לכם שזאת התמונה, בסוף אם תשאלו אותי,
זה תהיה איזושהי סידור, רוב השטח ההפקר יישאר בריבונות של מדינת ישראל, אבל הפלסטינים גם מבינים את זה. הנקודה היא כל נושא של חישובי השטחים, של חילופי השטחים שדיברנו עליהם. כן יהיו חילופי שטחים, לא יהיו חילופי שטחים. אז זה לגבי הקו הירוק. עכשיו בואו נלך לגבי ההתנחלויות. על מה אנחנו מדברים? הגוש הגדול והמרכזי באזור הזה, זה מישהו הזכיר קריית ספר. אבל קריית ספר זה היה 96. מודיעין עילית. שגם זכתה, למרות שהיא מתנהגת כבר 10 שנים כמו עיר, אבל רק לפני כמה שבועות היא באמת קיבלה מעמד של עיר. ומודיעין עילית, אתם רואים, היום במודיעין עילית יש משהו כמו, נגיד, 30 וקצת. 42,000 תושבים, זה מספר לא מעודכן של... הכיבוש של ספר? לא, אני אגיד לכם, אני, בגלל ש... אני מכיר את הדברים, אני לא משתמש במספרים לא רשמיים של... הלמ"ס אני... נותן 39. הלמ"ס, אני אומר, אני משתמש במספרים של הלמ"ס, הפרסומים שלו לפעמים הם בדילי, אתם יודעים, של שנה, עד שהם מגיעים וכן הלאה. זה הלמ"ס של 2007, אז כבר צודק. אז זהו, אז הנה, אז אני מקבל את העדכונים. אז אם, אז מדובר כאן... מאה אחוז. אז אם מדובר על 40 אלף, זה רק יותר, זה מחזק את מה שאני הולך להגיד. הגוש הגדול, אני אומר, זה גוש של העיר, מודיעין. אליט, ומסביבה אנחנו מכירים את חשמונאים, את מנורה, לפיד, כן, כל היישובים שמסביב. ביחד, אז נגיד עם היישובים הללו זה מגיע ל-40 ומשהו אלף איש, 43, 44 אלף אנשים. למה המספר הזה חשוב? המספר הזה חשוב כי אמרתי לכם, היום ביהודה ושומרון יש 275 אלף ישראלים מתגוררים ב-130 יישובים. אבל 40-45% מהיישובים, מהמתנחלים או מהישראלים מתגוררים? שלושה יישובים. בדיוק. שלושה. לא, אפילו לא ארבע, שלושה. שניים, לא ממש.